הרגב, מה את חושבת על החלטת היועץ המשפטי לממשלה לפני מספר דקות לא לאפשר לנתניהו לקבל מימון ממקורביו? קודם כל אני שומעת את זה עכשיו לראשונה, אני חושבת שזה פשוט החלטה הזויה, החלטה לא נכונה, החלטה שוב שמנסה לפגוע בראש הממשלה נתניהו. אין שום סיבה שראש הממשלה נתניהו לא יוכל להביא תרומות לטובת המשפט שלו. כמובן שהכל בפיקוח והכל על פי החוק והכל מבוקר. מה הבעיה בגלל שזה נתניהו? שוב אני אומרת, יש כאן את השמאל שעושים את הכל כדי להשפיע על היועץ המשפטי לממשלה, לפרסם גם את כתב האישום עוד לפני הבחירות, למנוע מראש הממשלה לעמוד לשימוע בצורה מסודרת עוד לפני הבחירות. אבל כפי שאנחנו מבינים, הציבור מבין, הציבור חכם, הציבור מבין שכולם מנסים לעשות הכל כאן כדי שראש הממשלה ייפול, ואני מאמינה שבסופו של יום ראש הממשלה נתניהו והליכוד תהיה המפלגה הגדולה ביותר, וגוש הימין יהיה גוש חזק וגדול. כמה אני חושבת שהיועץ עושה את זה בעצם? אין לי מושג, אני מציעה שתשאל אותו, אבל אני חושבת שיש לחץ מאוד גדול על היועץ המשפטי לממשלה, גם לפרסם את כתב האישום, וגם עכשיו בהחלטה הזאת של ועדת היתרים, למנוע מראש הממשלה לקבל מימון עבור המשפט שלו בצורה מסודרת ומפוקחת. אתה לא מבינה מה הבעיה עם זה. השרה רגב, יש טענה בגלי צהל שהשרים ממודרים מהקמפיין של הליכוד, בגלל זה הם לא מגיעים להתראיין. אתם ממודרים מהקמפיין של הליכוד? אני לא מכירה את זה, אני יודעת רק שמבחינתי, מהרגע שחזרתי מחופשה, לוחצים עליי מתוך קמפיין הליכוד ללכת ולהתראיין בכל מקום אפשרי. אני לא מכירה את הטענה הזאת, אז אני מציעה שאולי יסבירו אותה לפני שיתענו טענה כזאת או אחרת. אני מאמינה שראש הממשלה ומתי ההסברה של הליכוד יעשו את הכל, שכל הנבחרת המצוינת שנבחרה בליכוד ילכו ויהיו חלק מהצלחת הליכוד. יש לנו נבחרת מצוינת ואין שום סיבה לא להביא אותה לידי ביטוי. תודה רבה לכם, שבוע טוב.